בואו נדבר על שיתופיות, כי שיירינג איז קיירינג, לא? נסו לדמיין עולם בו הדאטה של כל החברות באקוסיסטם שלכם נגיש לכם. מציאות בה החלטות ארגוניות אינן נשענות רק על הדאטה הפנימית, אלא על בסיס מידע מעודכן, רחב ומהימן. נשמע טוב, נכון? אז בואו ניקח את המחשבה הזו ונעביר אותה למציאות. נכון להיום, ארגונים רבים לא מצליחים לממש את הפוטנציאל הגלום בדאטה שברשותם. החלטות מכריעות מתקבלות לא פעם על בסיס מידע חלקי הקיים בארגון. מידע שמבוסס על ניסיון עבר, שאינו בהכרח מעודכן, ולפעמים אפילו מוביל לאפקטיביות נמוכה. הפתרון לאתגר הזה תמון בשיתופיות נתונים ומידע באקוסיסטם. שיתוף דאטה בין ארגונים מסייע בהרכבת פרופיל לקוח מוגדר ובהיר יותר. מגמת השיתופיות בעצם מגדירה את הלקוח כישות בפני עצמו, עליו קיים דאטה ממגוון מקורות. כך למעשה, כל ארגון מעניק למאמץ המשותף את פיסת המידע שלו. הוא מקבל בתמורה תמונת מצב רחבה, עדכנית ומדויקת הרבה יותר. ולא, לא מדובר בחלום. ארגונים מובילים שכבר בחרו בנתיב השיתופיות בנתונים ובמידע, הפיקו ערך רב יותר מנתוניהם. מינוף הנפחים האדירים של נתונים חיצוניים יותר הזדמנויות עסקיות חדשות שלא היו קיימות בעבר. התהליך מתאפשר הודות לטכנולוגיות חדשות לשיתוף מידע, תוך שמירה על פרטיות, המבטיחות תעבורת נתונים בטוחה. עכשיו, כשתפסתי את תשומת הלב שלכם, בואו לשמוע עוד. כל המידע על הטרנד, Data Sharing Made Easy, בלינק המצורף.